ושוב חוזרת אלייך בסרטון נוסף, והפעם יקר מול חיקוי שהוא הרבה יותר זול, ואני לא יודעת אם הוא פחות טוב. הפלטות שאני רוצה להראות לך היום, אלה פלטות הכי מדוברות, זה הפלטות נקד של אורבן דיקיי. נקד 1, נקד 2, נקד 3. הן עולות המון כסף. הן טובות, אבל הן עולות המון כסף. לעומת זאת, מצאתי חברה שאני מדברת עליה המון בסרטונים שלי, ואני מאוד מאוד אוהבת את המוצרים שלהם. אני לא חושבת שיש מוצר שיש להם, ולי אין. והם עושים חיקוי, יש להם חיקוי לכל נקד. אז, זה הנקד אחד, בואו נשים אותם אחד ליד השני. למעלה יש לנו את המקורית והיקרה, ולמטה יש לנו את הדיופ. אז בואו נדגים כמה צבעים. בואו ניקח את ה... אוקיי? יש הבדל? לא נראה לי. ניקח עוד צבע. אני לא אעבור על כל הצבעים, כי אנחנו לא נשאר לישון פה. אוקיי? אלה הורודים. וניקח גם את הזהב. יש פה זהב יפה. ממש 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 אותו דבר. זה לגבי הנקד 1. ונעבור לנקד 2. בואו נראה. האריזה של אורבן דיקיי יותר יפה. אז מה? אבל כשאני הולכת מאופרת לא רואים את האריזה. והנה, נקד 2. למעלה המקורית ולמטה החיקוי. ובואו ננקה את הידיים טוב שלא יישארו לי צבעים, כדי שנוכל לקבל את התמונה הנכונה. בואו ניקח את הזהב. אני מקווה שרואים משהו, כי עדיין נשארו לי לכלוכים מהצבעים הקודמים. ממש, ממש, ממש אותו דבר. אני גם, כשלקחתי צבע, עברתי פעם אחת על זה ופעם אחת על זה, לא יותר. פשוט מעולה. ניקח עוד איזה צבע. בוא ניקח את השחור דווקא, בוא נראה. השחור הזה והשחור הזה. אני חושבת שכמעט אין הבדל ביניהם. אז למה לקנות יקר? למה? אין שום סיבה. ואני עוברת עכשיו לשלישית. נקד 3 לעומת אייקוניק 3. והנה הם. למעלה. למעלה המקורית, למטה החיקוי. וניקח שני צבעים להשוואה ביניהם. ניקח את הכי כהה, שיש לי אותו היום על העין. מאוד מאוד דומים. וניקח עוד צבע אחד. את הקטמטם הזה, היפה. נשים אותם פה למטה. העליון זה רבולושן. העליון החזק יותר זה רבולושן. הבהיר יותר זה אורבן דיקיי. אז אני חושבת
שרבולושן הוא יותר יפה. אז שוב אני שואלת, למה לקנות יקר? אין שום סיבה. אין שום סיבה. ובמוצרים של רבולושן אין שעבת דבורים. אין מוצרים מן החי, אין ניסויים על בעלי חיים. הם מכריזים על זה בביטחון רב. ולכן אני מאוד מאוד ממליצה לרכוש את המוצרים של מייקאפ רבולושן. אני אשאיר קישור למטה לאתר שלהם. יש להם מבחר גדול מאוד של מוצרים. ואני לא אומרת שהכל מעולה והכל טוב והכל מדהים. אין 100%. אבל בוא נגיד שיש 90% מהמוצרים שלהם מצוינים, מדהימים, טובים, ואין שום סיבה, אני אומרת עוד פעם, אין שום סיבה לקנות יקר. נכון שאני חופרת על הנושא הזה, אבל זה מאוד מקומם אותי שלוקחים כל כך הרבה כסף על איפור. למה? אין שום סיבה. אם אפשר למכור במחיר שמייקאפ רבולושן מוכרים, אז זה אפשרי. זה אפשרי. אז חפרתי לך מספיק היום, ואני שוב נפרדת ממך בצער רב, אני מחכה בקוצר רוח לפגוש אותך בסרטון הבא, ואני שוב מזכירה לך, הרשמי לערוץ, כי יש סרטונים מאוד מעניינים ומאוד מיוחדים. ובמידה ואת רוצה ללמוד איך להתאים את האיפור למבנה העיניים שלך, למבנה הפנים, לצבע אור, את מוזמנת להירשם לקורס שלי, וכל הפרטים בקישור שמופיע למסך, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, להתראות ושיהיה לך אחלה יום. ביי.